Until 2 days ago, that sound had never been heard on this earth. Это Арсений вывел на орбиту Земли первый искусственный спутник Земли. כמו הרבה סיפורי הצלחה אחרים, גם כדור המתכת הזה זכה לתהילת עולם לגמרי במקרה. השנה 1957, המלחמה הקרה בעיצומה, וב-4 באוקטובר, לוויין הספוטניק משוגר לחלל ומחלק את ההיסטוריה ללפני ואחרי. Мы не помним. Он был очень, да, он еще он был очень такой маленький, был такой, пищал, знаете, как да, это, да. Это мы, как мячик уже, он был, дат, как футбольный мячик, он такой был маленький. Мишкало קצת פחות מ-84 קילוגרם, ובסך הכל הוא די פרימיטיבי. הרוסים עבדו על פיתוח לוויין משוכלל בהרבה, אבל כשהבינו שהאמריקנים עלולים להקדים אותם, שינו את התוכניות. ספוטניק הקטן הוכיח שבניגוד לדעה הרווחת, מבחינה טכנולוגית, ברית המועצות משאירה את ארצות הברית הרחק מאחור. Вот поэтому радиосигналу, оказывается, не просто бип-бип пропагандистская, а по изменению сигнала знали состояние атмосферы. То есть он в плане науки дал первый шаг. Спутник הקיף את כדור הארץ בכל 98 דקות בערך, שולח חזרה על כוכב הלכת את הביפ המפורסם, הצפצוף שהטיל את אימתו. Is it possible that it is transmitting a code? Yes, it's quite possible that it's transmitting a code, but we don't realize what the code is. It was specifically transmitting on frequencies that were able to be picked up by ham radio operators. So it was designed to let us know its presence. בסתיו של 57 הביטו האמריקנים לשמיים בהתפעלות ובעיקר בחרדה. משהו חדש ומאיים מסתובב שם מעליהם. היה ברור שספוטניק הוא לא רק הישג מדעי. One of the fears that some people immediately began to grasp when they saw Sputnik and heard about it was that, you know, if the Soviets can put a satellite over our heads, they can probably bring a nuclear weapon down on our heads. הרוסים המשיכו לצבור הישגים. הכלבה לייקה, יצור החי הראשון שנשלח לחלל, אמנם לא שרדה את המסע, אבל באפריל 61 הגיע השלב המתבקש הבא. הקוסמונאוט יורי גגארין היה לאדם הראשון שהגיע אל החלל. ובינתיים במערב, האמריקנים אוכלים אבק. צופים בהצלחות של הרוסים, בזמן שניסיונות השיגור שלהם נגמרים באש ותימרות עשן. Where the road is dark. אבל הנה הדבר המרשים באמת. אחרי שלב הפאניקה מגיע בדק בית. על הכוונת, מערכת החינוך האמריקנית. לדור הבייבי בומרס שמציף את הכיתות, אין די מורים ואין די שעות לימוד. התלמידים האמריקנים מפגרים הרבה אחרי אחיהם הרוסים. כדי לגדל דור של מדענים, נחוץ שינוי. We can no longer depend on air power, whether it be bombers or guided missiles. We must depend on brain power. We must depend on the ability of our educational institutions to cultivate that brain power so that it may be used as well as it possibly can be. בזכות חוק חדש, חוק החינוך לביטחון לאומי, זורים כספים לבניית מעבדות, שכר המורים עולה, תוכנית הלימודים עוברת שיפוץ. החופש הגדול נגמר, תלמידים באמריקה נדרשים להתאמץ יותר למען המולדת. Science is fun. It helps you to learn, to know and to appreciate. זו גם בדיוק התקופה שבה בנאסא, סוכנות החלל שרק נולדה, חושבים מחוץ לקופסה ומגייסים לא רק את המדענים, אלא גם את המדעניות הטובות ביותר. You have identification on? We're just on our way to work at NASA, sir. I had no idea they hired. There are quite a few women working in the space program. That's one small step for man, one המאמץ השתלם. קצת יותר מעשור אחרי שהזניק ספוטניק את המרוץ לחלל, עשה ניל ארמסטרונג את הצעד שלו על הירח. ארצות הברית תפסה שוב את ההובלה. המלחמה הקרה נגמרה מזמן, או שאולי לא. היחסים בין ארצות הברית לרוסיה שוב מתוחים. לקרמלין יש היום דברים חשובים יותר מאשר המרוץ לחלל, אז דווקא כאן מתקיים שיתוף פעולה. Я думаю, когда начнется движение дальше, ну опять к Луне, назад к Луне, это совсем другое дело. На Марс в одиночку, я думаю, что ни одна страна не в состоянии полететь. Поэтому если будут какие-то программы, связанные с Марсом, или это должно быть делом всего человечества. אומרים שעוד מעט נחזור לירח, אפילו ניישב את המאדים.
החלל נהיה קרוב יותר. ובזכות הטכנולוגיה, גם מי שבכל זאת מעדיף שתי רגליים על הארץ, יכול עכשיו להישאר על הכיסא ולצאת לטיול זהיר בין כוכבים.